היום יום הולדת, היום ניקי בת שנה, נכון? נכון, היום נחגוג לך גם יום הולדת עם עוגה וקיטיר. מה ניקי, את מתארגנת ליום הולדת? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לניקי. היום לניקי יש יום הולדת, אז הכנו לה עוגה. הנה זה העוגה, וזה לניקי, לפינקי האורחת, וזה לקשי האורח, וזה לנו. זה לה. זה לה, זה ימי, משהו שכלבים אוהבים. Guys, welcome to my channel, Daily Dose of Awesomeness. I hope you like this video. שר, את המפתחות שלי. קדי אנו אחות מפתחות. הלו אבא, תשמע, אין לי כוח שלב, הוא מציק לי כל היום. די, הוא מצלם אותי, לא רוצה. Guys, if you have enjoyed this video so far, then do consider subscribing to my channel. שר, רואה את הסטורי שאני מתעלל בה. אני לא נאסי, אני לא קינג, אני בורק נאסי. מה אני אקריץ? פעם אחרונה! די, למה? לא רציתי לך כלום. Hello, what's up guys? If you love dogs as much as I do, then please subscribe to my channel and enjoy this video.